מכת מדינה, הג'ונגל החשמלי. מספר הנפגעים בתאונות הקורקינט והאופניים החשמליים. מדי יום נהרגים ונפצעים אנשים, הולכי רגל, נוער וילדים. מעטים הם אלה שאינם עוברים על החוק. למצולמים בכתבה אין קשר ישיר. אבי ולנסי ורוני שפיר יצאו להתרשם ולתעד. הכלים החשמליים הפכו לשיחת היום בכל בית, משום הסכנה הגדולה הנגרמת מהם. רוני שפיר ואנוכי יצאנו לבחון את המציאות בעיר תל אביב. הכלים החשמליים הם גולם שעלה על יוצרו. מספרם היחסי עלה ללא כל פרופורציה. המצב בשטח מציג אנרכיה מוחלטת וחוסר התייחסות ללשון החוק. אין אכיפה וקיימת הזנחה פושעת בטיפול בכלים החשמליים הקטנים והמהירים. כלים אלה משמשים ברבוביה עם הולכי הרגל והנהגים, ובשילוב עבירות התנועה שלהם הולכי הרגל והנהגים אינם מסוגלים לקלוט אותם בעין. הנתונים בסרט הם תוצאה של תחקיר צילום בין כשעה וחצי בשני צמתים בהם נצפו מאות עבירות. אכיפה מוגברת וממוקדת בזמן של הרשויות כשלב ראשון, תוך אחרמה והטלת כנסות כבדים, עשויה להביא לצמצום מהיר במספר הנפגעים ובמטרה למנוע את ההרוג הבא.